אבל כאן רבותיי מתחילה הסכנה הגדולה. ומהי הסכנה הגדולה? מגיעים לארץ ישראל, מתחילים לקבל נחלה, כל אחד מקבל את חלקת אלוקים הקטנה שלו, שדה, זורע, כרמים, מטעים של זיתים, יבול של תבואה. וואו, הבן אדם נהיה בעל נכסים, הוא כבר לא צריך כביכול שהשם יוריד לו מן. חלס, ויוכלו מעבור הארץ, אכלו מעמל שבקליהם. זהו, נגמר, עכשיו אוכלים מהידיים. כשמתחילים לאכול מהידיים, רבותיי, הסכנה נהיית נוראה. פתאום אתה מתחיל להרגיש את הכוחי ועוצם ידי. בוא נע, עשר אצבעות לי יש. אתה מתחיל לשיר, כל דבר יודע. אני עשיתי. הלו, בן אדם, וזכרת כי השם אלוהיך הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. אבל כאן זה כבר מתחיל לקבל תמונה אחרת. כשאני רואה ממש מן, ממתיר לכם מן מן השמיים, זה נראה בעליל, זה מהשמיים. בואי נה, יש פה עומר לגולגולת, ובערב שבת יורד מנה כפולה, בניכם משנה, אוקיי. אבל עכשיו, אני זרעתי. לראות את הקדוש ברוך הוא פה, רבותיי, כאן זה קצת, בתוך טבע זה קצת יותר קשה. וכאן המלחמה נהיית הרבה יותר קשה. וכאן רבותיי המלחמה נהיית כבר ברמות אחרות. להיות עם הקדוש ברוך הוא במדבר, להיות מאוכלי המן, להיות חביבי ממש תחת השרביט של מלך מלכי המלכים, אוקיי. עכשיו בואו נראה אתכם אחרי הטירונות הזאת יוצאים לקרב האמיתי. כנסו לארץ ישראל, ביקשתם את הארץ המובטחת. בואו נראה אתכם מאמינים בקדוש ברוך הוא. פן בתים טובים תבנה וישבת וכולי וכולי, ורם לבביך ושכחת את השם אלוקיך. אוי ואבוי, רם לבביך זה גאווה. אני עשיתי, אני בניתי, אני, מה קרה לך? זה בעשר אצבעות שלי, אני טרחתי ואני יגעתי. הלו, איפה השם? איפה הקדוש ברוך הוא בתמונה?